היום הוא יום האוקיינוסים הבינלאומי. אמנם לא אוקיינוס, אבל נקדיש כמה דקות לים התיכון שלנו, כי גם עליו ועל דייריו הרבים והמגוונים חשוב מאוד לשמור. לילה טוב לדוקטור אביעד שיינין, מנהל תחום טורפי על בתחנת מוריס קאהן לחקר הים, בית הספר למדעי הים על שם צ'ייני, אוניברסיטת חיפה. לילה טוב לך. לילה טוב. אז בואו נתחיל קודם כל מההחלטה של שרת האנרגיה קארין אלהרר לחדש את חיפושי הגז. עד כמה זה מאיים על החיים אצלנו בים? כן, דעת, זה יום האוקיינוסים ואנחנו ככה מציינים אותו וחושבים על המקרה שלנו, זה באמת על ים התיכון. ואנחנו מקבלים כל כך הרבה מהים הזה, אם זה עכשיו את משאבי האנרגיה שלנו, ואנחנו שותים את הים הזה דרך המתקני ההתפלה, ואנחנו כמעט ולא מחזירים לו חזרה, וזה נורא עצוב. אז בדיוק הדוגמה הזאת, רק לפני חודש עשינו סקר מקסים, ושמענו המון לוויתנים, ואפילו ראינו את חלקם, לוויתנים שהם צוללי עומק, זה הלוויתן הרושתן, והם באמת לוויתנים שהמהות שלהם זה הקולות שהם מייצרים ומקבלים והסונאר שלהם. והדבר שהכי פוגע בהם זה באמת הסקרים הססמיים לחיפושי גז ונפט. למה? באמת, תסביר לנו למה זה פוגע בהם? מכיוון שברגע שרוצים לחפש את הגז והנפט שנמצאים באמת בעומק הקרקעית, ממש בתת הקרקע של הים, אז צריך לייצר פיצוץ מאוד מאוד חזק עם גל קול מאוד מאוד חזק שיחדור את הקרקעית ובעצם ייתן תמונה למה שקורה שם למטה. והפיצוץ האדיר הזה והקול המאוד חזק הזה כמובן יכול לפגוע גם באופן ממש פטלי, יכול לגרום למוות וגם יכול לפגוע בשמיעה, או יכול להרחיק את הלוויתנים מאזור שמשמש אותם לתזונה. ובלי שום ידע וסקר מקדים אנחנו בעצם חוזרים לחפש את הגז והנפט, אחרי שהמדינה לא משקיעה בעצם אגורה בסקרים, להבין מה קורה בסביבה הזאת. כן. מה כן היה צריך לעשות? לעשות סקר רציני כזה, מקיף? למה לא עושים את זה? זה עניין של משאבים וסדרי עדיפויות. ולדעתי את המשאבים יש לנו, זה פשוט עניין של סדרי עדיפויות. אנחנו צריכים להחליט שלפני שאנחנו לוקחים מהים, אנחנו צריכים להבין מה ההשפעה של המהלכים האלה, באמת צריך לעשות סקר כמו שצריך, סיסטמטי שלא בוצע פה, ולעשות את זה בצורה שיטתית, להבין מה קורה, מתי הלוויתנים האלה נמצאים פה, כי אנחנו יודעים שהם היו פה. אז בוא נדבר עליהם קצת, כי סדרי עדיפויות אנחנו יכולים להגיד את זה באמת על הרבה מאוד דברים לצערנו. אז אנחנו רואים הרבה מאוד פעמים סרטונים, אפילו שאתה מעביר, של הדולפינן המצוי, נכון? שאנחנו רואים אותו בשפע בשנים האחרונות, ובאמת יש גם את הרושתן, את אותו לוויתן, ואותו אחד שגם לפני שלושה שבועות הגיע במצב, לא נעים לומר, אבל ריקבון, וראינו מקודם את התמונות שלו. אז מי הם הרושתנים האלה? ובאמת יש כמות גדולה שלהם פה לידינו בים התיכון? אז זה נורא מעניין, הרושתנים זה בעל חיים שמתמחה בצלילה למעמקים, יודע לצלול למעלה משעה לעומקים של בערך 2,000 מטר לקרקעית הים, הוא ניזון מדיונונים שם, ובערך שהוא מגיע להעלתה הזאת הוא באמת משתמש בגלי הקול שלו כדי להתמצות בסביבה ולמצוא את הטרף. ועוד תופעה מאוד מעניינת בהקשר שלהם, הם הבעלי חיים שמייצרים את הקול הכי חזק בטבע, וגם כדי להתמצות, וגם הדרך שבה הנקבה בוחרת את בחיר ליבה, זה על ידי הקול החזק שהוא משמיע. והראש האדיר הזה שיש להם הוא בעצם תיבת תעודה ענקית שמייצרת את הקול המאוד מאוד חזק הזה. זאת אומרת, אבל הסביבה... הים התיכון לא קטן להם? ובים התיכון הלוויתנים האלה נמצאים בסכנת הכחדה. יש מאות פרטים בכל הים התיכון, ולשמחתנו אנחנו כן רואים אותם בשנים האחרונות ושומעים אותם בשנים האחרונות פה. אנחנו לא יודעים מה היה קודם כי אין שום מחקר קודם. ולכן הממצאים שהיו לנו השנה הם ממצאים חדשים, אבל זה שאנחנו לא יודעים זה לא אומר שהם לא פה או שהם לא היו פה. תגיד, עצם העובדה שמתחממים, ההתחממות הגלובלית והתחממות הים, גם הים התיכון, משפיעה עליהם באיזשהו אופן? אנחנו עוד לא יודעים להגיד את זה.
ייתכן שזה משפיע על המזון שלהם, כי מזרח הים התיכון הוא מתחמם בקצב הכי מהיר בעצם בעולם, ולכן מן הסתם יכולה להיות לזה השפעה, ובהחלט זה משהו שחשוב במהלך המחקר להבין אותו ולהבין איך הטמפרטורה משפיעה, אבל בהחלט חייבים לעשות את המחקר הזה ולהבין מה קורה איתם, לפני שאנחנו באמת עושים את הצעדים המאוד אגרסיביים האלה של לחפש את הגז ואת הנפט עם הסקרים הססמיים. טוב, נקווה מאוד שמקשיבים לך ומעלים עכשיו את סדר העדיפויות בעקבות העניין הזה. דוקטור אביעד שיינין, תודה רבה לך. תודה רבה.